זה משהו אחר. המוח שלך, נגיד שעכשיו בן אדם עומדים לפטר אותו, אומר, אני לא מצליח להתרכז בעבודה. אני סובל מחוסר ריכוז. לא, אתה לא סובל מחוסר ריכוז, אתה פשוט מרוכז במה לעשות עם הפיתורים. זה לא שאתה לא מרוכז, אתה מרוכז מאוד רק במשהו אחר. אוקיי. עכשיו, בתת מודע שלך יש משהו שמציג לך שאתה מאוד מרוכז בו, ולכן אתה לא מצליח להתרכז בחיים, בדברים הזה. אלא אם כן, יבוא אריה, אז זה מספיק חשוב, אז אתה מתרכז. עכשיו, למה אין לך תיאבון? אנשים, נגיד מדענים, אנשים שאין להם תיאבון, זה לא דווקא מתוך זה שרע להם. לפעמים גם אנשים שטוב להם אין להם תיאבון. גם, עכשיו אני אתן לך דוגמה, נגיד מדען שעובד על איזה ניסוי, הרבה פעמים הוא גם כן לא אוכל, למה? כי הראש שלו עסוק במשהו שאין לו חשק לאכול בכלל, תבין? הוא לא נהנה מהאוכל כי הוא צריך לסיים את הפרויקט. נגיד, אדם שעובד על משהו, הוא כל כך עסוק בפרויקט שאין לו, הוא לא נהנה לאכול. עכשיו אצלך, אני מנסה להסביר לך שתבין מה קורה לך בראש. התת מודע שלך, יש משהו שמציק לו, שהוא ננעל עליו. בגלל שהוא ננעל עליו, כבר אין לך מצבוך. מה זאת אומרת מצבוך? שום דבר לא מעניין אותך, כי הראש שלך עסוק במשהו, שאתה גם יודע להסביר אותו וגם לא יודע להסביר אותו. אבל ההתרכזות של התת מודע שלך במשהו, היא גורמת לכך שלא תתרכז במה שקורה, שלא יעניין אותך מה שקורה, אז קוראים לזה חוסר מצבוך, שלא יהיה לך חשק לאכול. ובמקרה, הדבר שאתה מרוכז בו גם מפחיד אותך, אז אתה בחרדה. כן. זה הסיפור. עכשיו, מה עושים עם זה? ואני אגיד לך עוד דבר, שכאילו, okay. הכדורים האלה מטפלים בבעיה שהייתה לפני 10 שנים. והיום אני בן אדם אחר לגמרי. הם מטפלים בבעיה שיש לך היום בגלל מה שהיה לפני 10 שנים. מה שהיה לפני 10 שנים איננו. כן, אבל אני... אם כלב, תקשיב, אם כלב נשך אותך לפני 10 שנים, אתה מפחד ממנו ואתה לוקח כדורים, אתה לוקח את הכדורים לא כי הוא נשך אותך לפני 10 שנים, אלא כי היום אתה מפחד ממה שקרה לפני 10 שנים. כן. אם היום לא היית מפחד ממה שקרה לפני 10 שנים, אז אתה לא צריך אותם כדורים מהם. כן, אני לא מבין. לאיפה זה מוביל המהלך? לאיפה אנחנו מתקדמים? אתה צריך, אם אתה... יש לך כמה אופציות לפניך. אופציה אחת, זה להמשיך לקחת כדורים. זה גם אופציה. ככה בא לי לקחת כדורים, קח כדורים, זה אופציה אחת. אופציה שנייה, אתה צריך לגלות, אופציה שנייה להגיד, אני לא לוקח כדורים ואני אמשיך לסבול. זה גם אופציה, אתה יכול להגיד, לא בא לי לקחת כדורים, זה... אני אמשיך לסבול בלי כדורים, אוקיי? כן. אופציה שלישית אומרת, אתה צריך לגלות מה מטריד אותך בלב, מה עמוק בתוכך להיכנס פנימה, מה מציק לך באמת, ואז יש שתי אפשרויות, או שתגלה שאין לו פתרון, ואז, אם תגלה שאין לזה פתרון, אז או שתגיד, אני מוכן לסבול מזה בלי כדורים, או שתגיד, אני אקח כדורים, או שתגלה שיש לזה פתרון, ואז אתה לא צריך כדורים. אוקיי. אבל הבעיות קשורות אחת בשנייה, זאת אומרת, נחזור מההתחלה. יש לך בתת מודע משהו שמציק, שמתפתח עם הזמן אפילו, מתפתח וגדל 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 ומתעצם, אוקיי? מתפתח. עכשיו, בגלל שאתה כל כך אתה מרוכז בו, אתה לא מצליח להתרכז בדברים אחרים. ואין לך תיאבון, כי זה לא מעניין אותך לאכול, אתה כבר לא מצליח ליהנות מהאוכל בקושי, כי אתה מרוכז במשהו אחר. כמו בן אדם שעובד, שהוא כל כך מרוכז, שהוא כבר לא נהנה מהאוכל, הוא אומר, אני לא יכול ליהנות מהאוכל, כי אני חושב על הפרויקט. האמת, אני חשבתי שכפי שאני יודע, שאין תיאבון זה כאילו מערכת חילופים, איך אתה... לא קשור. לא קשור. מטבוליזם. מטבוליזם. אין קשר, יש אנשים עם מטבוליזם איטי שאוכלים פי 100 ממך. אין קשר. בן אדם אוכל גם כי הוא רעב וגם כי בא לו לאכול. נכון? זה לא רק כי הוא רעב. הוא גם אוכל. אם זה רק כי הוא רעב, אז אתה פשוט לא רעב, מה הבעיה? כן. מה אכפת לך? אז אתה לא רעב, מה הבעיה? אתה לא אוכל כי אין לך מצב רוח. למה לך מצב רוח? כי הראש שלך מרוכז באיזה משהו שאתה חלקית יודע להסביר אותו, חלקית לא יודע להסביר אותו. כן. עכשיו, בוא נתקדם עוד קדימה. אוקיי, בוא נתקדם עוד קדימה. מה אמרת? אמרת שבאופן אישי אחר כך תספר לי מה מציג לך, נכון? אבל, כן. אבל כבר אמרת שמציג לך משהו שקרה לפני 10 שנים. כן. עכשיו, בוא נתקדם קדימה, בוא נתקדם קדימה. לפני 10 שנים קרה משהו. אני אגיד לך גם מה קרה, קרה משהו רע. נכון? אם מה קורה משהו טוב, לא מציג לך, נכון? היית איזה חכם אני, קרה לך איזה טראו. קרה משהו רע. עכשיו, הדבר הזה היה כל כך רע, שאתה גם חושב עליו המון. אם היית חושב עליו המון, לא מציג לך. ברור. עכשיו, ויותר גרוע מזה, ויותר גרוע מזה, כל פעם שאתה חושב עליו, הוא גורם לך להרגיש רע. עכשיו, רדים אתה נזכר בו, הוא מציף אותך ברגשות רעים, הוא משגר אותך, אוקיי?
עכשיו, ויותר גרוע מזה, עכשיו, הדבר הזה משפיע לך גם על ההווה וגם על העתיד. זה גם דופק לך, אתה לא יכול להתקדם. כן. כי אתה כל הזמן מפחד, אולי זה יחזור על עצמו, אפילו בצורות אחרות. לאו דווקא ככה, אתה אומר, נגיד שאם יש לך קיללה אותך, אתה אומר, לא, אבל אולי מישהו אחרי יפגע בי, אתה מבין? דוגמה. וזה גם כשאתה נזכר בזה, זה עושה לך רע, כי אתה מרגיש מושפל, נחות, נמוך, זה, סיפורים, וגם אתה מפחד, אולי זה יקרה לך בעתיד. נכון? יפה. עכשיו, ובגלל שאתה, בגלל שלא מצאו תרופה שיכולה לגרום לך לשכוח את מה שהיה, בגלל שאין תרופה כזאת, ובגלל שאתה זוכר הרבה דברים מלפני 10 שנים, ואתה זוכר גם את זה, תראים נגיד, אחרי 5 שנים, אז הזיכרון מתאפס. אין בעיה, חכה 5 שנים, נמחק, אבל מה לעזור? שאתה זוכר מה קרה לפני 10 שנים, אתה זוכר אפילו מה קרה לפני 20 שנה. אז גם את זה אתה זוכר, ואין אפשרות לשכוח אותו, כי יש לזה משמעות עבורך, ואתה לא יכול לשכוח. עכשיו, בגלל שאתה לא יכול לשכוח, אתה זוכר. ובגלל שזה זה משמעות עבורך, אתה זוכר את זה עוד יותר. ובמקרה גם יש לזה משמעות רע, אז אתה זוכר את זה לרע. אוקיי? עכשיו, כל פעם שאתה נזכר בזה, זה גורם לך להרגיש רע, בהווה, וזה גם דופק לך את העתיד. עכשיו, ובגלל שזה מאוד מציק לך, מאוד מציק לך, כי זה כאילו זיעזע אותך, תמיד זה כאילו לא היה סתם משהו, זה היה משהו שזיעזע אותך, משהו ששינה לך את צורת ההסתכלות שלך על העולם. בדיוק, זה לא היה איזה אירוע זניח, שאתה אומר, טוב, מה אכפת לי, נו, בוא נעביר עליה. זה היה משהו שהוא היה כאילו, רגע, מה אני עושה פה? כאילו, רגע, אז בשביל מה לחיות? אז מה, בשביל מה אני מתאמץ? בשביל מה לאכול? בשביל מה להתעניין בדברים? איך אני יודע? כבודה שכשהוא חושב על זה, הוא לא מתעניין בדברים. זאת אומרת שהדבר הזה גורם לו לא להתעניין בדברים. זה הכל. זאת אומרת, זה משהו שעד אותו יום החיים שלך היו בצורה אחת, ומאותו יום החיים שלך השתנו. למה? כי עד אותו יום נתת אמון באנשים, הייתה לך תקווה, וחשבת שיהיה טוב, וזה וזה, ופתאום משבר אמון, וגילית שאתה לא יכול, סיפורים. עכשיו, הדרך לצאת מזה, זה לשים את הקלפים על השולחן. לשים את הקלפים על השולחן, להגיד, הנה, זה מה שקרה, וכל פעם שאני זוכר את זה, אני חווה את זה מחדש, ואני מרגיש רע בהווה, וגם אני מפחד שזה יקרה בעתיד. קודם כל, לשים את זה בשולחן, לשים את זה הדבר. מולך, לא רוצה לי, אני, זה לא משנה מה, זה בסוף משהו. לשים אותו. עכשיו, מה עושים איתו? עכשיו, שתי אפשרויות. או שאין לזה פתרון, נגיד שאין לזה פתרון, בוא נלך, אין לזה פתרון. כל פעם שאני אזכר בזה, זה עושה לי רע. בוא נגיד שאין פתרון, אוקיי? אם אין פתרון, זה אומר שנגזר עליך לסבול. אז יש שתי אפשרויות. או שתגיד, לא אכפת לי, אני אזכר בזה, ואני אחיה עם זה בלי כדורים. ככה בא לך, אופציה. אופציה נוספת אומר, אני אזכר בזה, אני ארגיש רע, ואני אקח כדורים כדי למתן את זה, אוקיי? ואופציה נוספת, שאתה מנסה למצוא, ואולי תמצא אפילו דרך, להתמודד עם זה. עכשיו, אני אסביר לך גם איך מתמודדים עם זה. מה הבנת עד עכשיו? הבנתי ששלוש דרכים. או שאני מושל כדורים, או שאני מפסיק כדורים, אבל איך שאני מתמודד עם זה, או שיש אפשרות שאי אפשר לפתור את זה, או שיש אפשרות... ואז? אתה בלי כדורים וסובל מזה. אני בלי כדורים סובל מזה, או שאני מקבל שזה החיים שלי. נגיד שבן אדם נגיד נולד נכה. נגיד, אז הוא ממש, כל החיים אני אקח כדורים, הוא אומר, טוב, אני נכה, ואני אחיה, וזהו. כן. איכשהו מצליח להסתדר עם זה, אוקיי? יש איזה משהו, שמתי לב, יש לנו את היכולת כזאת. שאם אנחנו מבינים בצורה מוחלטת שאנחנו לא יכולים על הדבר, זה גם מפריע לנו. אבל הוא, גם אם הוא יבין שאין לו פתרון... דוגמה ציפור, פה הייתה פעם דוגמה. אני יודע באופן מוחלט שאני לא אוהב, יכול להיות שכן, אבל לפחות מבחינתי, בהרגשה, אני יודע באופן מוחלט. הנה, זו דוגמה טובה, למה שאתה אומר זה לא מדויק. אתה ציפור, כשהיית ילד ניסית לעוף, ואז גילית שאתה לא יכול, והפסקת לנסות. אבל זה לא נכון, כי המשכת לנסות, בשביל זה בנית מטוס. אתה מבין? אם היית חושב שאין שום אפשרות שאי פעם תטוס, גם לא היית מנסה להמציא מטוס. לא, כציפור. אבל אתה אומר, אולי עם מטוס אני אצליח. אז מה, אתה אף יותר טוב מציפור, אם אתה רוצה. אבל כציפור... רגע, לא, כי הוא יפסיק לרצות לשנות, אם הוא יחשוב שגם הכדורים לא יכולים לעזור לו. והוא לא יכול לחשוב את זה, כי תמיד יש את ההיפוך. אין אפשרות להשתחרר מרצון, כי תמיד יש לך את שני הזדדים. בעיקרון, אתה תמיד תרצה... אתה אף פעם לא יכול להשלים עם זה שאתה סובל, כי אתה תמיד חושב שאולי אתה לא יכול לסבול. זה מה שאמרנו. כן. יש לך בראש,
הוא לא חייב לסבול, אני זוכר שפעם לא סבלתי, אולי יש דרך. ולכן אתה לא יכול להשתחרר מהרצון, אתה לא יכול להביא טוב מה אכפת לי שאני סובל. אין אופציה כזאת. יש איזושהי תקווה. כן, תמיד אומר, אולי אם אני אעשה. עכשיו בוא נתקדם קדימה, אוקיי, בוא נתקדם קדימה. עכשיו, מה העובדות? עובדות החיים הן שלפני 10 שנים קרה משהו שגרם לך להרגיש מאוד רע, ושאתה נזכר בו, שכח רע, ואז אתה לא מתרכז, אין לך תאבון, אין לך מצב רוח, יש לך חרדות, ואתה לא אוכל, ואז אתה לוקח כדורים, נכון? זה עובדה. עכשיו, מה שצריך לעשות, בוא ניכנס עוד יותר, העובדה היא שכל פעם שאתה זוכר את האירוע, אתה מרגיש רע. עכשיו, למה? כי אתה חושב שהדבר הזה הוא רע. מה לדוגמה היה? תן דוגמה, חצי דוגמה תן. סתם דוגמה. הייתי מתרכז בתכנות 10 שעות ביום, סתם 10 שעות ביום, עד שרגע מסוים אני הסתכלתי על המחשב ולא הבנתי בו כלום. אוקיי, וזה עשה לך כאילו תחושה של פחד לאבד את מה שאתה יודע, נגיד. לא, ועזבתי את העבודה פשוט. אוקיי. איך אגב, גם אני כמוך עשיתי הרבה שנים תכנות, 15 שעות ביום, ונמאס לי ועזבתי ואני עושה מה שאני עושה. גם חצי... לא משנה, אבל גם היום אני עדיין לפעמים 15 שעות ביום תכנת את האתר. אבל זה סיפור אחר. אוקיי, אז מה, אבל מה הדבר, אפילו נותן חצי ממנו, מה הדבר שכשאתה נזכר בו, הוא רע? מה רע? רע זה עבודה, זה ההגיעה הזאת, היה אונס בשביל. הבנתי. אז זה כמו, הבנתי. לכן אמרת מצרים. מצרים, כן. הבנתי. אתה בטראום מחוויית השיעבוד, שהנמיכו אותך. אתה אמרת את עצמך גם שם, אבל כאילו הרגשת ועבדת כנראה באיזה חברה פרויקטלית, שאמרה לך, טוב, עד השעה זה וזה, ואתה לא יכול לצאת, לא יכול לבוא. כן, משהו. אתה בשוק. לא, כאילו ככה, אבל הייתי חייב להיות שם 10:30 היית עובד קבלן ולא נתנו לך לשבת, היית, לא משנה. לא, בסדר, באנו. היית רופא, ועבדת כל הלילות, זה בטראומה. כן. אוקיי. היית גלעד שליט והיית בשבי ואמרו לך כל יום עבודות פרך, בסדר? עכשיו תקשיב. העובדה היא שלפני 10 שנים, במשך, כמה שנים עבדת שם? 3.5 שנים. אוקיי. סדר. העובדה היא שלפני 10 שנים, במשך 1.5 שנים, חווית חוויה לא נעימה. שהתחילה כחוויה מפתה, ונגמרה בחוויה דוחה, שיש לך עד היום טראומה ממנה. זה עובדה. עכשיו, העובדה היא שכשישבת על יד המחשב, הרגשת רע, ולמה אני פה בכלל, ואין לי חשק להיות פה, ואני לא רוצה להיות פה, ולמה הכריחו אותי להיות פה, ולמה אני חייב להיות פה. עכשיו בוא תקשיב. עכשיו בוא נניח שאנחנו היום מחזירים אותך לאותו חוויה. אותו חוויה, בדיוק. אותו חוויה. למה עבדת אז? כי אתה צריך כסף, אני מניח. אם אתה צריך, לא יתעובד. היית עוזב לפני. היית צריך כסף, כי היית חייב כסף, לא יודע מה, והיית חייב לעבוד, ואתה עד היום בטראום מזה שהיית חייב לעבוד, אמרת, מה זה החיים האלה, מה הם שווים בכלל, מה אני, אם זה אני חי, אני חי.